להשתמש באותו מדיח כלים לבשר או לחלב, או שצריך לקנות שניים. יש שמתירים להשתמש באותו מדיח בשר וחלב ולשים בבת אחת בשר וחלב, אף על פי שככה הרב עובדיה יוסף, אף על פי שיש לזה אסמכתאות והוכחות, בכל פנים זה נראה כולה יתרה, במיוחד לאשכנזים שחוששים שהפליטות, הפליטה מהחלבי והפליטה מהבשרי נפגשות יחד, מה שנקרא נוגעים ופוגעים, או יותר טוב במבטא אשכנזי, נוגעים ופוגעים. לכן נשארת השאלה אם אפשר בזה אחר זה. ההיתר מבוסס על כמה הנחות. קודם כל, מה דין עירוי? האם זה נקרא כלי ראשון? שופך מכלי ראשון? או זה נקרא כלי שני? נפסק, רוב הפוסקים זה כלי שני. יתר על כן, נפסק שהעירוי אינו מבליע אלא כדי קליפה, כלומר השכבה החיצונה, זה לא הרבה. שתיים. שלוש, כל הבלוע הזה פלוס שיערי מזון קטנים שלא נוקו, זה בטל ב-60 לעומת כל המים וכל המכשיר, כל מה שחם במכשיר. ארבע, מה שנפלא ונפלט זה נקרא נט בר נט, נותן טעם ונותן טעם. בישלתי בשר בסיר, אחר כך בישלתי בישלתי דג, זה הדוגמה, בישלתי דג בסיר, אחר כך בישלתי עוגה, מה דינה? היא חלבית? היא, לא משנה, בישלתי בשר, זה חלבי מה שבישלתי בסיר שבישלתי? לא, זה נותן טעם בנותן טעם, או בעברית מדוברת חזקת בשרי, חזקת חלבי. אני לא יודע מי המציא את המילים האלה, אבל זה מובן. נימוק רביעי, יש סבון. כיוון שיש סבון, זה נטלאפ, נותן טעם לפגם, הכל נפגם. למסקנה, מנחת יצחק אוסר, כי אולי זה לא נותן טעם לפגם בכל, זה לא הספיק בכל. הרי משה פיינשטיין מתיר בתנאי שמחליפים סלסלאות. רבי יוסף מתיר בכלל, ואפשר בצירוף כל הנימוקים להשתמש באותו מדיח חלבי ובשרי. ראוי לשטוף לפני שמכניסים, ולא להכניס ממש, בוודאי. עושים הבחנה, יש שאריות מזון ממש? גם אז, זה בטל ב-60. אבל הם יכולים להתארך, יכול להיות בשר, חתיכת בשר וחתיכת חלב שמתארך. זה אם זה בבת אחת. כן, אבל... אם לא... לא, נשאר במסנן. אז זה... זה... נכון, נשאר במסנן. מסנן, אבל זה כבר... זה נותן טעם לפגם, וזה בטל ב-60. וגם... זאת אומרת, אם נפגש הבשר עם החלב, אני, גם אם אני, אם זה לא טרף, כי זה בטל ב-60, עברתי על בישור בשר וחלב שהוא דבר אסור. אבל הרבה פוסקים אומרים שבישול בשר וחלב זה אסור
עם הכוונה לאכול. אבל אם אין כוונה לאכול, כגון שבפח השפע יש חלב, דברים חלבים, ואני זורק את המרק הבשרי, אין בעיה, כי זה לא מיועד לאכילה. שאלה באה. איך זה פועל המכשיר הזה? האם יסווה טיבול כגון ננה חייבים להפריש תרומות ומעשרות? באופן פשוט צריך להפריש תרומות ומעשרות מהאוכל. יסווה טיבול לכאורה הם לא אוכל, אף אחד לא אוכל יסווה טיבול. התוספות מכריעים שאם הם ניכרים אז אתה אוכל אותם, אז צריך להפריש תרומות ומעשרות. אם הם לא ניכרים, כגון ריסקת וזה ולא רואים, אתה לא צריך. על וזה פפריקה לא צריך. ננה בסלט כן צריך, כי זה ניכר. מה דין ננה לתה? יש אומרים חייב, כי פה אתה לא יכול לומר ננה הוא לא נחשב, התה הוא הוא הננה. יש אומרים לא נכון, אתה לא אוכל את הננה, אתה רק אוכל שותה את התה, לכן לא צריך. מסקנה, לא צריך או להפריש בלי ברכה. אם אתה לא אוכל את הרוזמרין אלא זורק אותה הצידה, אז יש רק הטעם המשני של הרוזמרין, זה יותר מותר מאשר פפריקה שהיא נבלעת בפנים. אם אני מכין נברח מיסווה טיבול, זה דומה לסלט, אבל זה לא ניכר, אבל זה חלק מהמרכיבים, מרכיב ממש של האוכל. אתה אוכל את יסווה הטיבול, אתה לא אוכל את הפפריקה. מתי צריך להתחיל ללמוד ספרי הרב קוק? ראינו את זה, נכון? האם מותר לשמוע שירת נשים מהבינה המלאכותית? ראינו. באיזה גיל בחור ציוני דתי צריך להתגייס? לא ראינו. כל אחד חייב להתגייס, אבל זה לא דחוף. כמו הסיפור שתמיד אני מספר על החבר שנוסע לאמריקה שנתיים ללמד תורה, ואומר לי, מה מלחמת שלום הגליל, חבריי ילכו למלחמה ואני אהיה באמריקה? אל תדאג, כשתחזור מאמריקה יהיו עוד מלחמות, וגם לבן שלך וגם לנכד שלך, אל תדאג, אל תדאג. אותו דבר, יכול להתגייס מאוחר, עדיין יהיו מלחמות. כשעליתי לארץ בשנת תשכ"ו, ראיתי שכבר עשו פה הכל. אמרתי, חבר'ה, אתם לא בסדר. בניתם את הארץ, הכל הכל, לא השארנו, שרתם לנו מה לעשות. נשאר ונשאר. חמת ששת עמים ועוד ועוד. ולכן זה לא דחוף. ולא לחשוב שבגלל
שהוא מבוגר, הוא לא שווה. לא נראה. שומרים כוח פיזי, 30, 40, עיין באולימפיאדה. לא יודע מה קורה באולימפיאדה, אני אומר מסברה, שיש גם אנשים בני 40 שם. אין שום בעיה, אני התגייסתי בגיל 25 ולא קרה לי כלום. הרב סביטה התגייס בגיל 40 והיה חניך מצטיין. זה בסדר. ולכן, אדם לומד תורה, לומד, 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 כשהוא מרגיש שהוא דורך על המקום, גדל לרוחב, שיתברר, ילך לצבא, מצווה גדולה, יחזור ללמוד. יש שנייה להתגייס לפני חתונה? זה שאלה אחרת. שנה ראשונה בנישואין לא טוב להיות בצבא. כתוב נקיה לביתו שנה, אומנם זה במלחמת רשות. מלחמת מצווה כולם יוצאים, כתוב במשנה. כולם יוצאים, בן הבית נתקיה ונזה אישה. אבל יש סברה להיות שנה ראשונה בבית כדי לבנות קשר בין איש לאשתו, אומר ספר חינוך, ואז הילדים, הורים אוהבים, הילדים סומכים וכו' וכו'. ולכן צריך או להתחתן שנה לפני הצבא, או להתחתן אחרי הצבא. אלא אם כן, אדם הולך ליחידת עזר, שהוא חוזר הביתה כל יום או כל יומיים, לא משנה, אז אין בעיה. יחידת עזר, כולל הרבנות הראשית, הרבנות הצבאית, זה צבא. זה לא בלתי צבא. כמבואר, פסק של הרמטכ"ל, למלך הגדול, דוד, היושב על הכלים, והיורד למלחמה, כיחד, יחדיו, יחלוקו. בשלל, אבל זה עיקרון. אתה צריך הכל בצבא, אתה צריך מכונאי, שהרכב לא ייתקע, אתה צריך חיל מודיעין, שלדעת איפה יש אויב, אתה צריך הכל. איש על מחנהו, ואיש על דגלו, אתה צריך רבנים, צבאיים, וכו' וכו'. אנחנו מאמינים שהגיע המשיח בכל יום, איך אפשר לפסוק שיהיה עוד מלחמות? אנחנו מאמינים שיהיה משיח בכל יום, ולכן לא צריך בכלל ללכת לצבא. בכלל לא. או כמו ששאלה אותי ילדה בכיתה י"ב, לא צריך ללמוד לבגרות. זה תירוץ חדשני. אנחנו מאמינים משיח כל יום, אבל אנחנו לא יודעים אם יבוא כל יום. לא יודעים. הנודע. עירובים הם ג' הריני נזיר ביום שבן דוד בא. הוא מיד נזיר. בלילה התברר שהוא לא בא, מתברר למפרר שהוא נזיר, למחרת הוא נזיר. וכן הלאה וכן הלאה. לכן אין סומכים על הנס. הרמב״ם יש לו תיאור טבעי של ביאת המשיח. קודם צריך שיהיה מלך בית שמי בית דוד, ג' שומר תורה ומצוות, ד' לומד תורה, ה' כופה את העם לקיים תורה ומצוות בצורה חוקית, ו' נלחם מלחמות השם. ואז זה לא בטוח שהוא משיח, הוא בחזקת משיח. כלומר, עד אשר יוכח להפך, להתייחס אליו כמשיח. עוד ארבע תנאים הוא ודאי משיח. ניצח את כל האויבים מסביב. הצליח בכל אשר עושה. בנה בית המקדש על מקומו. וקיבץ כל נתחי ישראל. זה עבודה, כל זה. זה תהליך טבעי. אם כי הקדוש ברוך הוא לא כפוף לרמב״ם, הרמב״ם כפוף לקדוש ברוך הוא,
הרמב״ם לא קבעו לגבי הרמב״ם, הרמב״ם, כזה שהוא יכול לבוא, להביא משיח, היום, מיד. כמו רב שיכין מצות ליל הסדר, ללילה לפני כן, וכל כך התלהבב, אמר, יהי רצון שהמשיח יבוא היום. אמרו לו, אבל כתוב שהמשיח לא בא ערב יום טוב, בערב שבת, כי זה יפריע להכנות. הוא אומר, שיבוא, שיבוא, הוא כבר יתרץ לבד. הוא יהיה למדן גדול, הוא כבר ידע לתרץ. הקיצור, אנחנו לא יודעים, ולכן צריך ללכת לצבא, וכן הלאה וכן הלאה. לפי הרמב״ם אין מה לדבר, כי זה תהליך איטי, טבעי וכו'. בר כוכבא, היה משיח, היה בחזקת משיח, לא בטוח, בסוף, אומר הרמב״ם, יתברך שהוא לא משיח. נהרג בעוונות. עוונות שהוא חטא. יתברך שהוא לא משיח. ואם יש משיח מלך שמקיים כל ששת התנאים האלה, אבל לא ארבע נוספים, אז הוא לא משיח. אבל הוא כמו כל מלך, כל מלכי ישראל הכשירים. הוא מאוד קשר, איזה צדיק. הוא קפה את העם, לומד תורה, נלחם נלחמות השם. אז הוא צדיק גדול. סיכום, על מה דיברנו? גיוס, גיוס. אז או שאתה מתגייס שנה לפני הצבא, או שאתה מתחתן שנה לפני הצבא, או שאתה מתחתן אחרי הצבא, או שאתה הולך ליחידה לא קרבית, שאתה מגיע הביתה הרבה. אנשי קבע רווקים, כשמתקבלים הרבה זמן בצבא? זה יוצא דופן. הרי הוא חותם קבע, אז מה? הוא התחתן בגיל... מתי יוצאים לפנסיה? 46? מתי? אף אחד לא יודע. אז הוא יתחתן? אז הוא יוכל, אז יוכל קש, ואשתו תאכל קש. כמו שבחורה שאלה אותי, ללמוד רפואה? אמרתי, תדעי לך, זה מצווה גדולה מאוד, רופאות. אבל זה נורא ביום, זה שבע שנים ועוד שנות השתלמות ואת לא בבית וכן בבית וכולו וכולו וכולו, מצווה גדולה. אבל תשאלי רופא יריעת שמיים, תספרי לי מה היא אמרה לי. היא אמרה לי זה נורא, זה קשה וזה, אבל אני למדתי רפואה, אני כן למדתי על אף כל הקשיים וכל הזה. זה קשה, מה נעשה? גם אם הוא מתחתן שעה, שנה לפני הצבא, אחר כך הוא בקבע, הוא בקושי בבית. זה קשה מאוד. מה נעשה? אחד, אמרתי לו, אשתך זה לא מפריע לו שאתה בקבע? לא, זה מפריע לי. כמה פעמים אמרתי לה, טוב, טוב, אז זהו, זהו, אני גומר. לוקחת את התיק הצבאי שלי, שמה לי על הגב, פותח את הדלת, זורק אותי החוץ וסוגיה. היא רוצה. משל, למה הדבר דומה? אדם לומד תורה. אז הוא צריך להיות בבית וכולו. אז אפשר לדעת. וכתוב בגמרא, כתובות סמר ג' שלומדי תורה נעלמים שנים מן הבית, שלא ברצון חכמים. אומר תוספות, אז איך גדולי ישראל עשו את זה? נשותיהם הסכימו, לא רק הסכימו אלא דחפו, דחפו. ברגיל לומדו שש שנים, לומדנים 12 שנה, רבי עקיבא 24 שנים. לכן אם היית חניך בני עקיבא, אתה לומד פה 24 שנים. עזרא ואריאל, רק 12 שנה. אפשר לעבור תנועה? לא. לא עוברים. אם כן, מסרו נפשם. אז היה אחד, הוא חזר הביתה אחרי המון שנים, אשתו ראתה אותו, קיבלה התקף לב, מתה. אמרו אחריהם זה לא פייר, חיכתה לו כל כך הרבה זמן,
ובסוף באמת התפללו כמה לתחייה. עוד אחד בא הביתה, אומר, אני לא עושה אותה טעות. נכנס לבית המדרש, ראה מישהו, אמר, תודיעו לאשתי שהגעתי. למד, למד, למד. יש בחור צ'יק בבית המדרש. אפשר לשאול שאלות, הרב, כן. שואל, שואל. שאלות טובות, הוא שואל. אומר, הוא בגיל של הבן שלי. הרס לו כל מצב הרוח. הנה, אבא שלו היה בבית, ואיך הוא נראה? אני הבן שלי, איך הוא נראה? טוב, עבר מספיק זמן, הולך הביתה. זה הנער, קרצית, הולך לכל אורך הדרך עם שאלות. טוב, הוא מגיע הביתה, אומר, אתה מוכן לתת לי להיכנס הביתה? אומרת לו אשתו, זה הבן שלך. כלומר, הבן הוא מתגדל בתורה, לא רק בגלל שהבא יושב איתו בסעודת שבת ואומר לו דבר תורה משעמם, אלא הוא יודע שהאבא לומד תורה, אז הוא מחזק אצלו לימוד התורה. הילד הזה, הוא יודע שאבא שלו בצבא, אז הוא מחזק אותו, זה מרומם אותו וכולו. יום אחד שמעתי חדשות, לכלוכו על איזה אלוף, לא מכיר. חיפשתי, טלפנתי לאשתו. מה אתה רוצה? רוצה לומר לכם חזק ואמץ. אני לא מכיר את בעלך, אבל אני בטוח שהוא מסור. מתחילה לבכות. הוא כל כך מסור. הוא בקושי בבית. אנחנו לא רואים אותו. שלוש פעמים. כמעט נהרג. ועכשיו מלכלכים עליו. אז אנחנו לא נשברים. אנחנו ממשיכים. תודה רבה שהתקשרת אליי. אז זה מסירות נפש, זה מיוחד, מסירות נפש. עד כאן שאלות על הצבא. האם יש בעיה בסמארטפון עם הגנה? הגנה היא לא 100%. אין מה לעשות. גם אפשר לקוף את ההגנה. אני לא יודע, בקושי יודע להשתמש, אבל אפשר לקוף. אלא אם כן זה לא הגנה שנתווספה, אלא זה ביצרן. נוסף לכך, בסמארטפון יש ביטול תורה רבתי. גם אם זה לא תועבה וכו' וכו'. סרטים כחולים, זה נקרא, סרטים כחולים. תועבות, ויש גם סרטים סגולים. זה אונס קבוצתי. על אמת, לא הצגה, על אמת. יש גם סרטים שחורים, רצח. על אמת, לא הצגה. אם כן, אפשר לעקוף. זה ביטול תורה. אדם מסתכל 5-6 שעות, שליש זמנו, ואומרים הרופאים, זה גורם חרדות, לחצים, אובדן חברתיות וכן הלאה וכן הלאה, נזקים רפואיים. זה לא אני אומר, זה ראש המערך לרפואה ציבורית של ארצות הברית. ניתוק מההורים, ניתוק מהבנים, מכל זה, הבלים וזבל. ולכן, יש בעולם בתי ספר, גויים, אסור סמארטפון. אסור. לא בכיתה, לא בכיתה. אסור למורה לתת שיעורים עם מסך. או שיעורי בית עם מסך. יש נוער בחוץ לארץ גוי, שהקים תנועה, חירות מן הטלפון. זה מכשיר שהוא הרס המין האנושי, ולכן צריך להשתמש בטלפון כשר או טיפש, או יש עוד איזה מילה, או קסילופון, קוראים לזה בזלזול קסילופון, או כמו שיש לי
ועדת הרבנים לענייני תקשורת מאושר, מכשיר מפוקח על פי כללי הלכה. אין פה אינטרנט, אין פה כלום. יש רק טלפון, ואיך זה נקרא? SMS. גם אין ווייז ודברים כאלה. ווואטסאפ פה. אני כבר בני לא מצליח להסתדר איתו. יותר מדי. הקיצור, טלפון טיפש. פעם אמרתי, יש לי טלפון טיפש בכיס. פתאום אני שומע מדברים אליי מהכיס. מי מדבר? הטלפון הטיפש. דע לך, שאם עשית דבר חכם בחיים, זה שיש לך טלפון טיפש. אמרתי, טוב, סליחה, אני יודע, לא אגיד יותר. זה לא טוב, הדבר הזה. אם היה פה אברהם אבינו, היה שובר את כל הסמארטפונים של המין האנושי. מה היו זורקים אותו לאש? לא היה מפחד, לא צריך לאש. ממילא זה אש. שאלה אחרונה. אנחנו לומדים, זה חבר'ה מתלמוד תורה. תלמוד תורה, ישיבה תיכונית. אנו לומדים גמרא עד חמש. האם בסדר ערב עדיף ללמוד גמרא או דברים אחרים כמו הלכה ומשנה? צריך ללמוד הכל. הרוב לומדים גמרא. כתוב ברמב"ם. שליש, שליש, שליש. שליש נקרא, שליש משנה, שליש גמרא. בלתניא, משנה זה כולל שולחן ערוך, כוונה פסקים, שולחן ערוך, בית יוסף וכו' וכו'. אבל בכל זאת זה לא מבינים. תשובה, אומר השח ולכה כמותו, פרופורציונלי. כלומר, נקרא משנה גמרא במקביל מספר שעות, כאילו כדי לסיים כולם יחד. חצי שעה מקרא, שעה וחצי משנה להלכה, 10 שעות גמרא. פרופורציונלי. זה מה שתפסו הפוסקים. לא כולם מסכימים, תפסו הפוסקים. הרמב"ם אומר אגב דבר אחר. שליש, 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 אתה כבר יודע את המקרא. אם הוא לומד שליש יום מקרא, אז זה לא לוקח כל כך הרבה זמן לגמור את כל המקרא. חצי מקרא, חצי משנה, חצי משנה, חצי גמרא. אם הוא לומד חצי יום משנה, הוא גומר די מהר, הוא אומר, כל היום גמרא. זו שיטה אחרת. על כל פנים, חייבים ללמוד הלכה. אם אתה לא יודע הלכה, אתה תעשה עבירות מהבוקר עד ערב. והלכה זה מדויק. זה דק, הרבה חילוקים, עניינים, דברים, אתה חייב, כמבואר בספר חסידים. ספר חסידים. אתה לא צריך להיות חסיד. י"ז, שורש התורה צריך אדם להעמיק וללמוד דינים הנצרכים לדעת בכל דבר את המעשה אשר יעשה כדעת מה לעשות אלא שערה ולא יחתי שנאמר שכל טוב לכל עושיהם לא לומדיהם לא נאמר אלא לכל עושיהם לא יהיה אדם קורא ושונה ובועט באביו ורבו ומזלזל במצוות ומקל באיסורים אלא לומד על מנת לשמור ולעשות ולקיים זוהי תורה לשמה. אני מדלג. טוב, הבנו. גם צריך ללמוד משנה. משנה זה נשמת התורה שבעל פה. משנה, אותיות נשמה. רב יוסף קרו, היה לומד משנה, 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 משנה. והמגיד, המלאך, שהיה מתגלה אליו, זה המשנה. מלאך. זה מזכיר לי סיפור
על מקום לא רחב, בו ראיתי שלא רצו ללמוד מועד קטן, כי זה מדבר על אבילות, אז זה עין הרע. היה אדם שלמד מועד קטן, הוא מת, באו לאנשים נחום אבילים, פתאום מגיעה אישה גבוהה עם פנים מצילות, עם בגד ארוך, אמרה מיד, היא אמרה, אני מסכת מועד קטן. איזה סיפור כזה. לא זוכר פה קראתי. מישהו זוכר פה קראתי. טוב, הקיצור... הרב, כן? איפה לימוד האמונה נכנס פה בחשבון הזה? לימוד אמונה. ודאי. רבינו הרב סיוד אמר, צריך ללמוד אמונה כל יום, לא פחות משעה, לא יותר משעתיים. במה דברים אמורים, תלמיד רגיל, אבל תלמיד שבא מכיתה י"ב, יש לו כזה צמאון באמונה, זה אי אפשר לתאר. בסדר, שעתיים ורבע, בסדר, שלוש שעות, לא נעשה מזה. בעניינים, הוא מרגיש חסר גדול, הוא חולה על לימוד אמונה, טוב מאוד. טוב. עד כאן.